שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להדגים לכם את החוזק המבני של תחבושת פייברפיקס שמשמשת לצורך הדבקה ואיחוי של שברים מכל מיני סוגים בכל מיני חומרים. תחבושת פייברפיקס היא תחבושת המורכבת מסיבי פיברגלס ארוגים ספוגים בשרף או ריטן הנעשה פעיל במגע עם מים. ואיך אנחנו הולכים לעשות את זה? אנחנו לקחנו צינור מים חצי צול מברזל, חתכנו אותו לשתי חתיכות, אנחנו הולכים לחבר אותו חזרה בצורה כזאת, ואז לנסות ולשבור אותו. בתיאור המורחב למטה, מתחת לסרטון, מופיע קישור לרכישת תחבושת הפייברפיקס. בתוך אריזת תחבושת הפייברפיקס אנחנו נמצא את הדברים הבאים. עלון מידע והוראות שימוש, זוג כפפות, נייר לטש לניקוי של המקום מלכלוך וחלודה, את התחבושת עצמה ארוזה באריזת וקום, שמן לעיסוי של התחבושת כשהיא מתחילה להתקשות, ומרק אפוקסי לאיתום של פיצוצים בצנרת, שבסרטון הספציפי הזה אנחנו כנראה לא נשתמש בו. כדי שנוכל ליישם את התחבושת על הצינור, פשוט הכנו את המתקן הזה שכל התפקיד שלו זה להחזיק את הצינור ישר כדי שברגע שאנחנו נעבוד פה על האזור הזה אז הצינור לא יזוז לנו. אוקיי, אנחנו וידאנו שזה יושב קו ישר. אנחנו עכשיו פותחים את התחבושת, אנחנו נטבול אותה במים ואנחנו ניישם אותה. זאת התחבושת, טובלים אותה במים, מחכים 10 שניות. ומתחילים ליישם אותה. ומתחילים למעוך אותה בצורה כזאת, להוציא ממנה את כל המים ואת כל האוויר עד שהיא מתחילה להתקשות והיא לא מגיבה יותר. במידה וזה כבר לא חלק וזה קשה, אנחנו יכולים להשתמש בשמן שסופק יחד עם האריזה. בשלב הזה התחבושת כבר מתחילה להיות קשה. שימו לב שתוך כדי התחבושת מתחממת בגלל הריאקציה הכימית שנוצרת. זה המוט, נתנו לתחבושת להתייבש במשך כמה ימים. מכיוון שאנחנו הולכים להעמיד את המוט הזה במבחנים די קשים, אנחנו הוספנו עוד חצי תחבושת ונתנו לה גם כן להתייבש עוד כמה ימים. שימו לב, אני מתנדד על המוט. המוט עושה קולות שהוא מתקפל, אבל זו רק הגמישות של הברזל, התחבושת עצמה לא זזה, ואני שוקל לא מעט. זה הצינור שקפצנו עליו והשתוללנו עליו במטרה לשבור אותו ולהקם אותו. אנחנו עשינו לו נתיחה שלאחר הכיפוף כדי לראות מה קרה שם. חתכנו את הצינור לאורכו, לאורך כל הקטע של התחבושת, ובואו נראה מקרוב מה אנחנו רואים שם. אז כמו שאמרתי, חתכנו את הצינור לאורכו, לאורך הקטע של התחבושת, ובעצם מה שאנחנו רואים, את הנקודה הזאת, זאת הנקודה שבה שני הצינורות היו מחוברים. זה היה צינור אחד וזה היה הצינור השני, ועל הנקודה הזאת בעצם קרחנו את כל התחבושת. אוקיי? שימו לב שכל הקטע הזה עד כאן הוא קטע ישר, ורק כאן בעצם יש את נקודת הכיפוף שממנה גם כן הצינור הוא ישר. זאת אומרת, הצינור קרס מחוץ לאזור התחבושת. התחבושת החזיקה את הצינור ולא נתנה לו לזוז. החוזק המבני של התחבושת והחוזק המכני שלה הוא פשוט מטורף. וגם שימו לב שהעובי דופן של הצינור
זה משהו בסביבות 2-3 מילימטר, זאת אומרת זה לא איזשהו צינור פושטי כזה מאפן, אלא זה צינור רציני, מסיבי, שלא כל כך בקלות מתכופף. אם אנחנו נתקרב טיפה, אז אנחנו יכולים פה לראות את הקו הזה, שהוא קו השבר בין שני הצינורות, ופה אנחנו יכולים לראות שיש קטע שהחלודה פשוט יצאה, החלודה פשוט סוג של התנפצה והשתחררה מהפנים של הצינור בנקודת הכיפוף. אחרי כאלה ביצועים מדהימים של חוזק מבני וחוזק מכני, שאנחנו קפצנו על הצינור הזה וניסינו לשבור אותו ולא הצלחנו לשבור אותו בנקודה של השבר, אלא הוא נשבר בנקודה אחרת לגמרי, אני אישית ממליץ לכם שתמיד יהיה לכם בבית תחבושת פייברפיקס. אי אפשר לדעת מתי תישבר איזושהי רגל של שולחן או כיסא או ידית של איזשהו כלי עבודה, ואתם תרצו לאחות את השבר הזה ולהדביק אותו בצורה שיחזיק לעולם ועד. אני איתן שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הדגמתי לכם את החוזק המבני והחוזק המכני של תחבושת פייברפיקס. את התחבושת ניתן לרכוש בקישור למטה בתיאור המורחב. ייכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, תגובות, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תקנו בעצמכם, ונתראה בסרטונים הבאים.